ומכאן אני רוצה למשוך את הסיפור ולהרחיב אותו קצת אל הסוגיה של המרחב בין מגדר לפוליטיקה, שיהיו בוודאי נושאים שיעלו במהלך הכנס הזה, קרוב לוודאי מחר. אנחנו צריכים בעצם לשים לב לעובדה שהימצאות נשים בזירה הפוליטית המזוהה כזירת הגברים איננה מובנת מאליה. ובעשורים האחרונים באמת עמדה הביקורת הפמיניסטית על כך שהפרדת מרחבי החיים לפרטי וציבורי שמיוחסת לצמיחת החברה המערבית לא רק הדירה נשים מהמרחב הציבורי אלא אף מסדה והנציחה את אי השוויון בין גברים לנשים. כך הפכה חלוקת התפקידים בכל אחד מהמרחבים מזוהה עם מינם הביולוגי של ממלאיהם. נוצרה זהות בין תפקידי הגברים ותכונותיהם, למשל גברים כמנהיגים עזי רוח, לבין תפקידי הנשים, לרוב כאימהות, רעיות, סועדות, מחנכות. המיסוד הזה הוא המנגנון שמאפשר את שיעתוק ההבדלים בין המינים, כפי שגורסת למשל הסוציולוגית חנה הרצוג. התנועות הפמיניסטיות שצמחו במאה הקודמת הבחינו במציאות המפלה הזו וקראו לחיסולה. החלופה בה בחרו התנועות הפמיניסטיות השונות יצרה פוליטיקה של נשים, והפוליטיקה הזאת אכן הנחילה להן הצלחה. אם למשל נביא בחשבון את המאבק לזכות הנשים לבחור ולהיבחר במרחב הציבורי. מעורבותן של נשים בזירה הציבורית מעוררת אם כן מספר שאלות. למשל, איך ניתבו נשים את דרכן בזירה הפוליטית? מה הייתה הנחת העבודה שלהן? איך הן מימשו אותה? ומה הייתה מידת הצלחתן? או האם לנשים ישנו סגנון פוליטי ייחודי והאם הוא שונה במהותו מהסגנון הפוליטי של הגברים? האם קיימים טיפוסים שונים של נשים מנהיגות? מה מאפיין כל טיפוס כזה? מה היו היתרונות והחסרונות של כל אישה מטיפוס מנהיגותי כזה או אחר? ומה היו המחירים ששילמה האישה שהצטרפה אל המרחב הציבורי? האם חיסול ההדרות הישנות, כלומר הזכייה בזכויות פוליטיות למשל, האם היא מייתרת את הצורך בהנהגה של נשים הפועלות כנשים למען נשים אחרות? ושאלות דומות היוצאות מתוך הכלל הזה. ומכאן אני רוצה להפנות את תשומת ליבנו לשאלה אחת נוספת לפני שנפתח את הפאנל, והיא מי הן הנשים שבהן אנו מטפלים? האם מדובר בקבוצה שיש לה מאפיינים משותפים, או למעשה עלינו להביא בחשבון שנשים אינן עשויות מקשה אחת ומתקיימים בהם הבדלי השקפה וסגנון ופעולה, והעובדה הזו מחדדת גם את סוגיית טיפוסי המנהיגות. ומכאן אנחנו יכולים להביא מתוך ההיסטוריה הקצרה שלנו שתי דוגמאות. דוגמה של אישה מנהיגה שאם אני אומר את שמה קרוב לוודאי שמרביתנו לא יודעים מי היא, הלא היא עדה מימון, עדה פישמן מימון, שהייתה הארכי פמיניסטית של החברה שלנו, הארץ ישראלית והישראלית. היא הייתה חברת כנסת, היא הייתה למיטב ידיעתי חברת הכנסת שהגישה את הצעת החוק הפרטית הראשונה, דבר שכמעט לא היה קיים עד אותה התקופה בכנסות הראשונות. היא זו שאחראית למשל לחוק גיל הנישואין, שילדות לא תתחתנה בגיל 11, אלא קודם כל תשלמנה את מהלך הלימודים ורק אחר כך תתחתנה. ולעומתה אפשר להעמיד כמודל את מי שהייתה ראש ממשלתנו, גולדה מאירסון. האם לעדה פישמן מימון היה, האם היא הייתה טיפוס של מנהיגת נשים שפעלה באסטרטגיה מיוחדת? האם גולדה מאירסון הייתה אישה הגבר בממשלה? אני יכולה רק לומר שבעוד עדה מימון הסתייגה לחלוטין מלראותה כאישה שנשיותה מהווה איזשהו קלף במרחב הציבורי, גולדה מאירסון לימים מאיר דווקא עשתה שימוש בקלף של המראה והופעת האישה. זו וגם זו יש לציין חברו אל המרחב הציבורי הגברי
וידעו לגייס גברים כמשתפי פעולה למטרות בשמן הן האמינו. ומכאן אני רוצה לפתוח את הפאנל שלנו ולהציג את שלוש הדוברות שמתוכן שתיים נוכחות כאן. אני רוצה קודם כל להציג או לדבר על אליס שלוי שחלתה ולא יכלה להשתתף איתנו כאן היום ולומר כך, לו אציג את הנשים הפעלתניות הללו על כל מסכת פעילותן, היינו מקדישים רק לזה ערב שלם בפני עצמו. כששאלתי את אליס שלוי, את פרופסור שלוי, איך להציג אותך, היא אמרה, מחנכת ופעילה פמיניסטית. היא כמובן הייתה, בעבר היא הקימה את בית ספר פלך ברוח הפמיניזם הדתי, והייתה הרוח החיה בשדולת הנשים בישראל, אותה יסדה ב-1984. אליס התכוונה לדבר על הרבה כמנהיגה רוחנית הנכונה להוביל שינויים גם אם אלה שנויים במחלוקת. הרצאתה מתכתבת עם הדברים שנאמרו כאן בראשית הערב הזה. היא רצתה שנשים לב לשפה. בין שאר הדברים היא התכוונה שנשים לב אל השימוש במושגים שהם מבטאים עולם פטריארכלי, למשל אדון, מלך, אב וכדומה. אבל אליס כאמור אנחנו מאחלים לה רפואה שלמה, היא לא יכלה לבוא, ומכאן אני רוצה לעבור אל חברת הכנסת דוקטור עליזה לביא. מטעם מפלגת יש עתיד, הייתה חברה בכנסת התשע עשרה והעשרים, יושבת ראש ועדת המשנה למאבק בסחר בנשים ובזנות, רבת פעילות בתחום של השבחת מצב הנשים בישראל, היא אף זכתה בפרס ב-2014 כפרלמנטרית מצטיינת, ואני מבקשת אותה לבוא ולשאת דברים. נושא הרצאתה, הדיאלוג אולי הוא הדרך הקשה, אבל לידרו יהפוך את הדרך למפרכת יותר, בציטוט מתוך הנריאטה סולד. בבקשה. ערב טוב. שמחה מאוד להיות כאן, תודה ליוזמים, מכון שכטר, לוועדה המארגנת, נעמה טייטלבאום, פרופסור רינה לוין, פרופסור לאה רוזנברג, פרופסור בת שבע מרגלית, מרגלית שהיא לא חברתי פה. דוקטור טלי שמעוני תדמור, וכמובן פרופסור שמואל גליק ופרופסור דורון בר, באמת יוזמה מבורכת ונחמדה ונעימה לעצור רגע כנס מנהיגות נשית מאין ולאן. ממש נסעתי שלוש דקות כדי להיות פה בזמן, אני צריכה לחזור. ואני יכולה לספר לכם שהכנסת היום, קודם כל היא בורחה בהרבה מאוד נשים, זה הכנסת עם הכי הרבה חברות כנסת במפלגות השונות. עדיין במדינת ישראל יש מפלגות שלא מאפשרות לנשים להיבחר. חוק שהעברתי בכנסת הקודמת, תמרץ מפלגות, אנחנו עכשיו ערב בחירות למועצות המקומיות ולערים, ובעזרת חוק שלי, מפלגות שתסדרנה אישה כל שלוש, תתומרצנה. כלומר, הן תקבלנה יותר כספים. כשביקשתי לאמץ את החוק הזה גם ברמה הארצית, אתם יכולות להבין מה הייתה התשובה. כלומר, המפלגות החרדיות ודאי תתנגדנה ולא תסכמנה. אבל אם אני יכולה כבר בראשית דבריי קצת להתכתב גם עם הסרט המרגש, והייתה לי הזכות להכיר את סבתא שלך, ומאוד מאוד גם ראיתי את הסרט באורך מלא, והעבודה המשובחת שלך, והייתה לך סבתא נדירה ומיוחדת. אני חושבת שבכלל רבות מהסבתות שלנו ידעו בהרבה מהדברים לעשות את זה טוב מאיתנו. סבתא שלי הגיעה לכאן לשכונת הבוכרים ב-1920, סבתי התאלמנה בגיל מאוד צעיר, אבל מהר מאוד הפכה להיות המלכה של השכונה. באו להיוועץ בה גם בענייני הלכה. כשגדלתי שם זה היה ברור לי והנראה מובן מאליו, גם עם בית הכנסת בבא תמא וגם עם בית הכנסת מוסאיוף, היו מגיעים, היו שואלים, בבית שלה היה הרבה מהעשייה, כל שבת היא הייתה הולכת שלוש פעמים ביום לבית הכנסת, כל יום, בשבת בכלל זה היה שעות על שעות,
אז כשגדלתי, גדלתי עם מודל נשי מובן ואפשר, וגם שהיה את שירת הבקשות בבית הכנסת למעלה, שושנים לדוד, מי שמכיר את השכונה, אז סבתא שלי הייתה בת בית, כלומר, אם היו גם שאלות בענייני כשרות, באו לשאול אותה, ובכלל, באותו מודל של סבתא שלך, עם אותה אנשים שבאמת שכחו אותם, וידם לא הייתה משגת, אז הייתה, היה מפעל חסד אחד גדול. אבל כשהגעתי לעולם הבוגר, גיליתי שאני אזרחית סוג ב', בתוך המרחב שאני חיה בו, והתחלתי לשאול שאלות. התחלתי לשאול שאלות, והתשובות שלא קיבלתי, והוציאו אותי לדרך. ואז מצאה לי את עצמי עסוקה בלמצוא את המנהיגות הנשית שלי, כלומר, איך יכול להיות ש... אני מרגישה סוג ב' בתוך המרחב היהודי שלי, לימים התאגדנו, לא ידעתי שיש עוד נשים שמרגישות כמוני והקמנו את קולך, שזה פורום של נשים דתיות, אבל באמצע הדרך, אחרי כמה סתירות לחי שקיבלנו מההנהגה הדתית וממנהיגים רוחניים שמאוד קיווינו שיהיו איתנו, גם בסוגיות שלא העלינו על דעתנו, שנטפל בהן, כמו הטרדות מיניות במגזר הדתי של רבנים, ושל מנהיגים רוחניים, ומכל המדרגות שגלגלו אותנו. אבל לא רק זה, אבל חוסר שיתוף הפעולה וההבנה והפער הזה של בין מה שראיתי אצל סבתא שלי, סבתא שלנו, המקום, ואיך היא אומרת, אני שחררתי אותו, הוא שחרר אותי, היה ברור שהתורה היא של כולם, שיש ידע ויש דעת. אני חושבת שהדברים חלחלו בליל הסדר הראשון שאני מארחת אצלי בבית ככלה צעירה, וכל המשפחה מגיעה, למעלה מ-60 איש, אבל אז אני מוצאת עצמי, קונה חוברת הלכות פסח. אני לא רציתי להכשיל אף אחד. ידעתי, גדלתי בבית דתי, הכל היה מול עיניי, גם הפרקטיקה הדתית, אבל פחדתי לקחת אחריות, אז קניתי חוברת. לא רציתי להכשיל אף אחד. סבתא שלך וסבתא שלי לא צריכות את החוברת הזאת. מה קרה לנו? אז בצד ההתקדמות האדירה שלנו, איבדנו גם הרבה מאוד, ויותר מהכל, מהגושפנקה. מהמקום הזה, שאם סבתא שלך וסבתא שלי אומרות שכך, אז זה כך. ולימים, אחרי שהוצאתי תפילת נשים, אז הרב בנילה הוא אמר לי, את יודעת, אליזה, עכשיו אני נזכר שכשלמדתי עם החברותה שלי והיו לנו סוגיות ולא מצאנו פתרון, אז הוא התקשר לסבתא שלו. ואני, הוא אומר לי, לא מכיר את זה. אז הטלפון הזה לסבתא והמקום הזה של המעמד שלהן נלקח מאיתנו בגסות. נלקח מאיתנו בגסות מאוד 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 גדולה, ואיבדנו הרבה, התקדמנו המון. סבתא שלי לא ידעה לא לקרוא ולא לכתוב, אבל היא לא הייתה צריכה חוברת הלכות פסח כדי לארח אצלה בבית שהכל יהיה כשר. והמתח הזה מעסיק אותי ומטריד אותי, והמקום הזה שמצא לי את עצמי בסביבות גיל 35, מצד אחד מרגישה אזרחית סוג ב' בתוך העולם היהודי, ומצד שני, רחוקה משיתופי פעולה, הביא אותי למשבר אמוני מאוד גדול, וגם לשאלות שלא לא יכולתי להמשיך בחיים שלי. כבר סיימתי את הדוקטורט, הייתי אימא לארבעה ילדים, והייתי צריכה באמת לעסוק בדוינג של האקדמיה, אחרת היו זורקים אותי מכל המדרגות, אבל הבערה שאחזה בי והצורך הזה של באמת למצוא מענה לעצמי, גם ברמה האמונית, אבל גם בשאלה איך יכול להיות שהסבתות שלנו, הסבתות שלנו הביאו מודל של הנהגה אל תוך המרחב הקהילתי יהודי, ואנחנו הרחק מאחור. איפה פספסנו? מה התפספס בדרך? והתחלתי לעשות את המסע שלי. לא ידעתי שבסופו של דבר אני אגיע למקום הזה של תפילות נשים, אבל בהחלט, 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 ככל שלמדתי, חקרתי, שאלתי, תיעדתי, הבנתי שאני לא מכירה את ההיסטוריה שלי כאישה יהודייה, שגנבו לי ידע, שהרבה מאוד מהידע הלך לאיבוד, מהדוינג הנשי יהודי, מאותו DNA נשי יהודי, שיש לו הרבה קווים מקבילים בפזורה היהודית, הרי לא היה אינטרנט, ולא היה גוגל, ולא היה... וכל כך הרבה שאלות שאם היה לי את הזמן לשתף, אבל אני יכולה לתת לכם דוגמה קטנה ש... אני מראיינת נשים מכורדיסטן ומעיראק לגבי תפילות, והן מספרות לי על תפילות ופיוטים מיוחדים בתשעה באב. והדמות, המודל הנשי שהן מתכתבות ומדברות בתשעה באב, בפיוטים שלהן, היא שרח בת אשר. אני הלכתי לרב גוגל לשאול מי זאת שרח בת אשר? מי זאת? מי זאת שרח בת אשר?
ולמה אני לא מכירה אותה, ולמה נשים יהודיות בקורדיסטן ובעיראק מכירות, מוכירות, היא הכתובת, היא המודל חיקוי, מה קרה בדרך? איך יכול להיות שאני לא מכירה ואני לא יודעת? והתחלתי ללמוד, התחלתי לשאול, התחלתי להבין שנשים היו הרבה יותר אמיצות בדורות הקודמים. הן יצרו לעצמן, הן הבינו שיש להן אחריות גם במקום הזה של המרחב הנשי יהודי, ובאמת, אם יש דברים משותפים שאנחנו מדברות עליהם, מנהיגות נשית, היא לא רק כאן ועכשיו בכנסת ישראל. ממש לא כאן ועכשיו. למרות שאני באה מיום סוער ביותר, גם מול חברותיי, חברות הכנסת. יש הצעת חוק שאני מובילה אותה 3 שנים. הצעת חוק, להבנתי, היא מאוד מאוד קריטית. ואני עושה פה מעברים ואני אחזור, משום שאני לא יודעת כמה זמן אותי תעצרי אותי ואני רוצה להספיק ולשתף. אבל לפני 3 שנים פונה אליי הרב של רוסיה, והוא אומר לי, תשמעי, יש אצלנו תופעה קשה מאוד של הרבה מאוד נשים עגונות. נשים עגונות שהגברים היהודיים עוזבים אותם. חלקם נהיה עשיר מאוד, והם לוקחים נשים נוצריות, צעירות, וזורקים את הנשים. אבל לא נותנים להם גט, הם לא רוצים, מכל מיני שיקולים, כלכליים בעיקר, לא נותנים גט. והנשים האלה נמצאות במקום של עגינות, אין בית דין שיכול להתיר אותם. אני מבקש ממך שתעבירי חוק שמדינת ישראל תיתן מענה לנשים הללו. עכשיו, אני לא צריכה לספר בטח לחדר הזה מה זה להעביר חוק כזה. קודם כל, החוק הבינלאומי. מה זאת אומרת? אזרחים לא ישראלים לבוא ולחוקק חוק כזה. ואני גם לא צריכה להגיד לכם שאני אחת מהלוחמות נגד בתי הדין. אני באה ומבקשת לשנות, החוק הראשון שלי זה 4 נשים בוועדה למינוי דיינים, חוק שאני מגיעה איתו בכיס ביום הראשון שאני באה לכנסת, חוק של 15 נשים, אנחנו 15 שנים אנחנו מבקשות להעביר את החוק הזה, ויושבות פה גם נשים שהיו חלק מהמסע הזה ולא מצליחות, ובאמת אחרי עבודה רבה אני בוועדה למינוי דיינים, יש היום 4 נשים, ואני פועלת כדי לשנות ולתקן ובאמת להרחיב, ו פתאום אני מוצאת את עצמי במקום שאני שואלת את עצמי, אבל אני חייבת לתת מענה לנשים יהודיות מחוץ לישראל. אם אני מנהיגה ישראלית יהודיה, יש לי אחריות גם לנשים יהודיות שאף אחד, אבל אף אחד לא נותן להן מענה. ו3 שנים אני מנסה להוביל את החוק הזה מול משרד המשפטים ומשרד החוץ ועוד ועוד משרדים, והיום בדיון בוועדת חוקה מצאתי את עצמי לבד, כולם נגדי, כל חברותיי מהקואליציה, מהאופוזיציה, כולם נגדי, ואני הופכת להיות מגינת בית הדין במקום הזה שאני אומרת צריך לתת מענה לנשים יהודיות. אנחנו מדינה בת 70 שנה, מדינה ריבונית, מי ייתן לנשים היהודיות הללו מענה? ואני מוצאת את עצמי לפני 3 שנים בבית הכנסת במילאנו, באה אליי אישה כולה בוכייה, והיא אומרת לי שבעלה זרק אותה, אסף 100 רבנים, בלי לבקש רשות, 100 רבנים אסף וזרק אותה. אמרתי לעצמי, אלוהים אדירים, אם ממשיכות השיטות הללו, איך אנחנו לא נעשה את חוק הנשים של 100 רבנים, שמדינת ישראל תבוא ותיתן מענה? יש לנו אחריות, יש לנו אחריות על הנשים, האחיות שלנו, מחוץ לישראל. עכשיו, אני מספרת את זה כי אני חושבת שאם את שואלת מה אנחנו מביאות אל תוך עולם ההנהגה, אני חושבת שאני יכולה לדבר על 2 דברים. אחד זה אחריות, והנקודה השנייה היא כלי שנקרא דיאלוג. אני מאוד מאמינה בלדבר, בשותפים לדרך. מאוד מאמינה בעבודה שהיא עבודת צוות, בעבודה שהיא עבודה מעגלית, לא בעבודה היררכית. כך אני נוהגת גם עם הצוות שלי, אבל כך גם עם חברי כנסת. היום אני באופוזיציה, הייתי בקואליציה, העברתי המון חוקים, עשיתי הרבה מאוד דברים יותר קל מהקואליציה, אבל גם האופוזיציה אני מצליחה הרבה להוביל, גם בחקיקה וגם ביוזמות. אבל שיטת העבודה חייבת להיות שיתופית, דיאלוגית, משום שאחרת מאוד מאוד מורכב ומאוד קשה. זאת לא השיטה השלטת בכנסת. יש הרבה מאוד מאבקים בכוחנות, אבל אם אנחנו מדברות על מודלים של הנהגה נשית, לפני כמה זמן התבקשתי לחשוב על דמות שאני חושבת עליה כשאני מדברת על 70 שנות מדינה, וחשבתי לעצמי על אותה אישה שבאמת מדברת אליי, ונזכרתי בשיחה שהייתה לי בבוסטון, עם נשות ארגון הדסה שהזמינו אותי לבוא לדבר על ספר תפילת נשים שיצא בדיוק באנגלית. והן שאלו אותי ככה ממש בהתחלה, תשמעי אליזה,
לפני שאת מדברת, אנחנו רוצות לדעת מי זאת הדסה, שזה הארגון שאנחנו קוראות על שמה. עכשיו, אפשר מצד אחד לצחוק, אבל מצד שני זה נשים נדבניות ותורמות ועושות ופועלות, אבל הן לא מכירות ולא יודעות. ואז במקום לדבר על מה שתכננתי, מצאתי את עצמי מספרת מי זאת הדסה ואסתר ועל המתח הזה בין שני השמות, אבל יותר מהכל, מי זאת הנריאטה סולד. ואם אנחנו עכשיו נשאל מי זאת הנריאטה סולד, נכנס בכל מקום ממוצע, מה נזכור בגדול, מה נזכור על הנריאטה סולד? שהייתה איזו דודה טובה שלא היו לה ילדים, ויום הם קרוי על שמה. אבל היא הייתה מהפכנית. היא מגיעה לכאן. היא מגיעה לכאן ורואה את המצב ומתחילה לשנות, מדברת על אחריות ועל הדדיות ועל שיתוף פעולה ועל טיפות חלב ועל הבריאות ועל המכנים המשותפים ועל עליית הנוער לאחר מכן ועל זה שהיא מחכה, היא לא רק נואמת ומרצה ותוהה מה לעשות עם הילדים והילדות שבורחים מהשואה. היא מחכה בנמל בחיפה לכל ילד וילד. ומלווה אותו, ולא יודעים לחינוך ממלכתי או לממלכתי דתי, והיא בודקת ושואלת בלבן שבעיניים כל ילד וילד. המקום הזה של האחריות, המקום הזה של ההבנה ושל השיתוף, והמודל הזה שהיא מציבה לנו, ומצד שני אי אפשר שלא לשאול איך שכחנו את צרח בת אשר, ואיך שכחנו את דונה גרציה, ואיך שכחנו את... את יודעת מה, אם לא היית עושה סרט על סבתא שלך, אני לא יודעת מי הייתה זוכרת. כלומר, המקום הזה של המורשת, של הניסיון, של ה-DNA הנשי היהודי הזה, שמתכתב, שמחייב, שאני מבקשת גם לחלץ ממנו ולהביא לכנסת ישראל. וביום שהגעתי לכנסת, לכל חברותיי חילקתי את תפילת דבורה. תפילת דבורה הנביאה. אני חושבת שדבורה, מכל המודלים של הנשים לאורך הדורות, היא המודל שאני רוצה לאמץ. דבורה הנביאה שנשכחה. נשכחה. כמעט כל הנשים יש להן או מועד או איזשהו טקס או איזשהו זיכרון. אם אני אתחיל לפרוט עכשיו, אז מרים, כל מוצא שבת נשים מדברות איתה בבעירה של מרים, וקבר רחל אימנו, ושרה, אבל ועוד ועוד נשים לאורך הדורות, ויש גם היום הרבה דברים חדשים שמצטרפים. אני לא יודעת כמה אתם מכירות את התרבות העממית של קברי הצדיקות, קבר רחל, אשתו של רבי עקיבא בטבריה, ובכלל, יש היום תופעות מאוד מעניינות, אבל דבורה, דבורה הנביאה, שאנחנו רואים את הפרשנים לאורך הדורות, לא כל כך יודעים לפרש את הדמות שלה, ויש הרבה מאוד אפולוגטיקה ומעט מאוד מידע עליה, אני חושבת שהגיע הזמן להחזיר אותה למרכז החיים שלנו. היא הייתה אסטרטגית צבאית ונביאה. העם בוחר ללכת אליה ולהישפט, כי יש את הנביא, אבל לא הולכים לנביא, משום שהתכונות היותר משובחות ויותר ראויות, למרות שהיא רחוקה יותר והדרך אליה קשה, העם בוחר ללכת אל דבורה. אז היא גם מנהיגה, והיא גם שופטת, והיא גם אסטרטגית צבאית, והיא מציבה לנו באמת את המודלים הללו בפנינו, שאני מבקשת לחלץ ולהציב. ואני חושבת שכשמחדשים בקהילת יהדות איטליה ב-1920 את בת המצווה, בפעם הראשונה, התפילה, שכשהנערות לובשות לבן, יורדות מעזרת הנשים, ומגיעות כולן לעזרת הגברים, התפילה שהן אומרות כולן, זאת תפילת דבורה. והמודל הנהגה שאני מאמצת ומבקשת להביא, זה באמת את דבורה הנביאה, ולא אחת שאני יושבת בדיונים בתוך ועדת חוץ וביטחון, אני יודעת שיש נשים שעשו לפניי ויעשו את זה אחריי. תודה רבה. שלום, ערב טוב. אני ממש שמחה להיות פה, במיוחד בגלל שלמדתי פה וחלק מהמורים, מורות האהובות שלי נמצאות כאן, חלק מהם. ואני גם רוצה לומר שאני קודם כל עדיין תחת הרושם של ההרצאה של עינת והסרט על הרבנית קפח, שבאמת אישה מנהיגה עם עוצמות ושגם יודעת מה חשוב, ואני לוקחת איתי את המשפט שלה ש... הוא בעיניי מין מוטו לכל הנשים שהיא אומרת, הוא כתב בספרים ואני עשיתי מה שכתוב בספרים. שזה משפט מדהים בעיניי.
ואני רוצה להגיד שגם הספרים שלך, אליזה, תפילת נשים, זה כמה, שני כרכים, הולכים איתי כל הזמן, וכל הזמן אני פותחת אותם, והיופי שבהם שהם באמת מכילים באמת ריבוי קולות, שזה לא דבר עדיין נפוץ במקומותינו. ואני הקטנה, באמת הקטנה, מה שאני רוצה לעשות זה, זמן קצר, נכון? לספר לכם על, על בית המדרש הזה ש, שהקמנו השנה שנקרא ערבות, וכפתיח לבית המדרש אני רוצה לדבר על שתי נשים. גם אני הלכתי למצוא מודלים, ואני רוצה לדבר על ברוריה ועל אמא שלום כשני מודלים שהם לא מנוגדים אלא משלימים. אני לא אכנס לפרטים, אני מניחה שכולנו מכירות ומכירים. אז ברוריה היא באמת התלמידת חכמים, התנאית, זאת ששונה 300 הלכות ביום, עולם ההלכה הוא העולם שלה והוא השפה שלה. היא יוצאת מהבית, מהמרחב הפרטי אל המרחב הציבורי, אל אחד המרחבים הציבוריים המשמעותיים ביותר, בית המדרש. מראה את הידע שלה ומתחרה או משחקת במגרש של הגברים, כן? ו- anything you can do, I can do better, זה אולי המוטו, אחד המניעים שלה, כמובן לא רק, במיוחד כמובן אהבת התורה ואהבת לימוד התורה וההכרה שאהבת התורה ולימוד התורה לא נתונה רק לגברים, והיא כמובן פורצת דרך בכל קנה מידה, במיוחד בתקופה שלה. והיא באמת איזשהו מודל שהייתי אומרת מודל ליברלי של, של פמיניזם עם עוצמה מאוד מאוד גדולה. ואמא שלום היא, הייתי אומרת, לפחות כמו שהיא מתוארת בסיפור תנורו של אחנאי, שעליו אני רוצה קצת להתעכב, היא שולית בסיפור. קודם כל בואו נתחיל מזה שהיא בתוך הבית, היא לא יוצאת מהבית. הסיפור, כן? בכלל, ממה שאנחנו, מהמעט שאנחנו יודעים, לא יודעים אם היא הייתה או לא הייתה, אני לוקחת אותה כסוג של מודל, אני רוצה פשוט להאיר אותה באור קצת אחר. והיא מוצאת את עצמה, בגלל מלחמות הגברים, על האמת, כן? על האמת, מתוך תנורו של אחנאי, היא מוצאת את עצמה בין אחיה לבעלה, בעלה אליעזר בן אורקנוס ואחי הרבן גמליאל, כשהיא בעצם צריכה להגיב למציאות שהיא לא יצרה אותה, אבל יש לה תפקיד, והתפקיד שלה זה לשמור על החיים, והיא מנסה בכל כוחה שבעלה לא ייפול על פניו בתפילה, כדי שאחיה שנמצא בים לא ינזק ולא ימות, והיא מוצאת את עצמה בעצם מנסה, נכשלת, כי בסופו של דבר זה קורה, ואחיה מת בים בגלל ההונאה שהייתה כלפי אליעזר בן אורקנוס, שהם נידו, וזה קורה לא בגלל הסחת דעת, כן? זה לא קורה בגלל הסחת דעת שהיא פתאום דעתה מוסחת, אלא בגלל שמול הערך של שמירת החיים עומד עוד ערך שהיא אמורה לשמור עליו, אני עומד בפתח. והיא צריכה לתת צדקה. ובאותו רגע שהיא נותנת צדקה, אליעזר בן אורקנוס נופל על פניו בתפילה, וקורה מה שקורה, ובעצם היא לא מצליחה לשמור על החיים. בסיפור היא שולית, אני חושבת, היא מגיעה בסוף הסיפור, אבל אני רוצה להגיד עליה משהו גם כמודל, שוב, לא כמודל חלופי, אלא כמודל שאני חושבת שהמודלים הליברליים קצת מתעלמים ממנו. אני חושבת שזה מתקשר גם לרבנית קפח באיזשהו אופן, מה שאני רוצה להגיד. קודם כל בואו ניקח את השם, אמא שלום, כן? החיבור הזה בין אמהות לשלום. העובדה שהיא עוסקת במצוות שבין אדם לחברו, בזמן שהגברים מתווכחים על איזושהי הלכה שבין אדם למקום. העובדה שהיא מוצאת את עצמה בדילמה, והיא יודעת מה נכון, היא יודעת מה היא צריכה לעשות. בתוך המרחב הפרטי, היא צריכה לשמור על החיים, היא גם צריכה לתת צדקה, וקורה מה שקורה.
והדמות הזאת בעיניי קיימת היום, ומה שאני רוצה לומר זה שמאוד מאוד חשוב, ואני כמובן אני פה מתפרצת לדלת פתוחה, אני לא חושבת שאנחנו במחלוקת, שיהיו לנו הרבה מאוד מודלים של מנהיגות נשים. אני חושבת שהמודל של אמא שלום פחות מוערך, כי היא לא יוצאת למרחבים הציבוריים, ואני חושבת שהיום אנחנו מאוד מאוד מדגישים, ובצדק כמובן, את המנהיגות הנשית במרחב הציבורי. זה שהאישה צריך ייצוג בכנסת ובמשפט, ונאמרו פה הדברים האלה, וזה כמובן נכון. אני רק חוששת שעל הדרך שני דברים יקרו. א', פיחות של המשמעות של המרחב הפרטי, שגם בו יש משמעות לאישה כמשכינת שלום, כשומרת החיים, כמזינה, היא מזינה את האני. אז זה דבר אחד, ואני יודעת שאני יכולה להרגיש פה כמה פמיניסטיות שיגידו לי, מה את רוצה להחזיר את הנשים הביתה? אז מה שהפמיניזם שלי הוא באמת שצריך לקחת עוד צעד, לא להישאר עם אמא שלום, כי באמת לא היה לה מספיק כוח כדי לקחת את הערכים שלה ולשנות את המרחב הציבורי. אז אני אומרת, לפעמים גם צריך להפוך את המבט, לא רק לומר שהנשים צריכות לצאת מהמרחב הפרטי אל המרחב הציבורי. למה אני אומרת את זה? בגלל שאני עדיין מסתכלת על המרחב הציבורי, על רוב המרחבים הציבוריים, וגם במרחבים שיש בו ייצוג מכובד של נשים, יש כמה כאלה, הערכים הם עדיין ערכים גבריים פטריארכליים. האופן שבו מנהלים את השיח, הדיאלוג, האופן שבו השלום אגב כערך פנימי וחיצוני כמובן, לא מספיק נוכח. העובדה שבעצם אנחנו לא מסתכלים על המרחב הפרטי שבו עדיין נשים נמצאות בו, גם כמקור לערכים במרחב הציבורי, כמקור לשינוי חברתי. אני יותר אמא שלום מברוריה, אני חייבת לומר. אני קצת בין העולמות, אני לומדת תורה קצת, אני לומדת גם הלכה, אבל אין לי שום יומרה לא להיות רבה ולא להיות פוסקת הלכה, והרבה מהחברות שלי הם כאלה. וגם המרחבים הציבוריים לפעמים קצת מפחידים אותי, זאת אומרת, אני קצת אחרת, אני קול קצת אחר. אני חושבת שיש לא מעט נשים, לא רק מזרחיות, למרות שאני פה באתי להביא כל מזרחי, אבל לא רק מזרחיות שנמצאות במקום הזה, ואני חושבת שצריך לפתח גם את הפמיניזם הזה, כי זה פמיניזם בעיניי. אני אומרת שוב, זה לא פמיניזם שמבקש להחזיר את האישה לבית ולהחזיר את התפקיד שלה, אלא שמבקש לשנות את נקודת המבט. כן? זה פמיניזם התייחסותי, הוא מקבל השראה הרבה מאוד מקרול גיליגן, וגם מתיאוריות של צדק היום, התייחסותיות שמנסות להסתכל על גם המושג הזה של זכויות וגם המושג הזה של צדק, כמשהו שמתבוננים עליו מנקודת מבט של היחסים שהוא מבקש לשפר בתוך החברה ובין בני האדם בכלל. בין אדם לחברו. אז לאור זה אני רוצה קצת בזמן הקצר, עוד 5 דקות ממש, להגיד שאני אני מייצגת פה קבוצה, לא את עצמי, אני מייצגת קבוצה של נשים שרובן, לא כולם, אבל רובן מזרחיות מסורתיות, אנחנו כבר כמה שנים ביחד, אני הייתי בצוות המייסד של ממזרח שמש, שגם ניסה להביא אל המרחבים הציבוריים ידע מחוק, לא קיים, של המסורת הספרדית מזרחית, ואנחנו הקמנו השנה בית מדרש, קראנו לו ערבות, הוא קצת אחר וקצת מיוחד, וכדי רק לסכם אני רוצה לקרוא לכם מתוך טקסט שפשוט חן צרור ארצי עיתונאית, היא עוד מעט מוציאה ספר על פמיניזם דתי, והיא ביקשה מאיתנו לכתוב משהו על ערבות, אז יש לי 2 דקות לקרוא את זה? 2 דקות, אז אני קוראת. בבית מדרש ערבות אנחנו מחזירות את הקולות שנמחקו ועבדו לנו והפסיקו לשנים רבות להיות חלק מן הגיאוגרפיה הנפשית זהותית שלנו.
אנחנו חוזרות להיסטוריה, גואלות את הנשים, חלקן גדולות בתורה, חלקן מנהיגות פורצות דרך, שהן חלק מהמסורת שלנו ולא ידועות ולא נלמדות, לא בבית הספר ולא בבתי המדרשות. אני חייבת לומר שרינה לוין מלמד, היא בנוף הזה כן חריגה, והיא כן מלמדת ולמדתי הרבה מאוד מהמחקרים שלה, וחלק מהשמות שיהיו כאן היא גם חקרה אותם. אנחנו מחלצות קולות שכבר נערמו להריסות מלאך ההיסטוריה שלא הצליח להציל, ומקימות אותן בזיכרון ובתודעה. שמות כמו אסנת ברזני, פלורה ססון, ז'קלין כהנוב, אסתר מויאל, לאורה פאפו, אסתר קיירה, גרייס אגילר, ברכה סרי, פרחה בת אברהם, ריינה כהן, מזל מוסרי, בואנה צרפתי, הלן קזז בן אתר. ולא פחות חשוב, האימהות והסבתות שלנו, דיברתם עליהם, שהעבירו לנו אלינו בעל פה את תורת האימהות, ודרכן אנחנו גם זוכות להכיר את הקהילות שבהן הן חיו ופעלו. ואני קוראת לזה לא פמיניזם דתי, אלא פמיניזם מסורתי, והוא פמיניזם מסורתי, ואני רק אדגיש שני דברים. קודם כל, בפמיניזם המסורתי שאנחנו מנסות לקדם בערבות, יש מימד חברתי מאוד מאוד חזק. אנחנו שותפות למאבקים חברתיים, כמו המאבק של אנשי גבעת עמל שמנסים לפנות אותם, כמו המאבק להכרה בצדק ובחטיפת הילדים, עוד כל מיני מאבקים שזה מעניין מאוד לראות שנוצרה כאילו איזה מין חלוקת עבודה פה בין נשים, שמזרחיות הרבה יותר נמצאות בתנועות מחאה חברתיות מאשר בסוגיות של דת ומדינה. ואני חלילה לא אומרת כדי להפחית מהחשיבות של גם זה וגם זה, אני רק הייתי רוצה יותר חיבורים, יותר תמיכה בין הקבוצות האלה. הייתי רוצה לראות למשל שקולך שאנחנו מנהלים איתם דיאלוג כבר שנתיים, ואני מודעת לזה שהן ממוקדות בנושאים והן לא יכולות לעשות הכל, אבל יוציאו הודעת תמיכה על מאבקים, למשל סביב הנושא של חטיפת הילדים, בעיקר ילדי תימן. אז זה דבר אחד שאני רוצה להגיד, זה מימד חברתי מאוד מאוד חזק שיש בסיפור הזה שלנו. והדבר האחרון שאני אומר, כי אין לי זמן, זה שאנחנו מאוד מאוד מנסות בבית המדרש שלנו ובכלל בכל הזירות, גם בדגל יהודה שאני נמצאת, לשחזר את המודל של הקהילה שהיה לנו בארצות המוצא שלנו, שהיה מודל פחות לאומתי ופחות קונפליקטואלי, בגלל שלא נוצרו בו הזרמים השונים שבעצם יצרו דרכים שונות ביהדות. אז יש בקהילה של בית מדרש הרבות, יש את כל הרצף שבין אורתודוקסיות, אין אצלנו חרדיות עדיין אבל נשמח, לבין חילוניות ממש, שפשוט גם מתעניינות בדברים שאנחנו לומדים, שזה גמרא ומסורת חכמי המזרח, וגם מנסים בקטן לייצר מודל אחר, פחות משוסע, פחות שבטי. לא יודעת אם נצליח, אבל אני מאוד מאוד מקווה שכן. תודה רבה.